לשבת סביב ולהקשיב לסיפור של אבא בונה. כשהוא מתחיל רק לספר את ליבנו הוא שובר. זו שעה גדולה, זהו זמן נפלא, עוד סיפור עם אבא בונה. סיפורים שהוא מספר נשארים איתנו יום וליל, אם נשען או נשתולל. סיפורים כה נפלאים תמיד משעשעים, עוד סיפור נחמד על זאב אחד, זה הזמן הכי מתאים. דינוזורים על הדשא משחקים בחץ וקשת, ציפורי הרפתקאות על ניסים ונפלאות, זה מעניין מאוד. אבא בונה בשעת סיפור מוצא מקום מיוחד, הוא אוסף אז את כולנו תחת מטריה אחת, הוא מספר על אוהבים ועל פרחי אבי. זו שעה גדולה, זהו זמן נפלא, שעת סיפור עם אבא בונה. מה, באמת? בוא לכאן ותראה בעצמך. וואו, הכל לבן. אין אפילו ניצוץ ירוק. לא מתחשק לי לקום. עצלן. מה דעתכם על השלג, ילדים? כשיורד שלג, עדיף להישאר במיטה. אני דווקא אוהב שלג. יופי, השלג הוא לא שלך. אני מקווה שיש לנו הרבה אוכל, אבא. אנחנו נסתדר. בואו ילדים, נשב כולנו קרובים זה לזה, נתחמם ואספר לכם סיפור. שמו חברות אמיתית. היה זה חורף קר וארוך, השלג ירד וירד וכיסה את השדות. לארנב האפור הקטן לא היה מה לאכול, באמת אפילו לא פירור אחד. וואו, אני רעב. הארנב הקטן החליט שהוא חייב לצאת החוצה לחפש משהו לאכול, אף שבחוץ היה די מפחיד וקר. ומה אתם חושבים הוא מצא? נפלא! כן, שני גזרים שמנים ועסיסיים פשוט נחו להם על השלג. הארנב אכל גזר אחד מיד והרגיש שבע למדי. קר כל כך והשלג בכל מקום, סוסוני השכן ודאי רעב, אקח אליו את הגזר השמן והעסיסי הזה. הארנב לקח את הגזר הגדול והלך אל ביתו של הסוסון. שבילי אפר זקוק לשיפוץ, נראה שאינו בבית. ואז השאיר הארנב את הגזר על השולחן ושב לביתו. בינתיים גם הסוסון חיפש דבר מה לאכול בדשא המושלג והקריר. ומה אתם חושבים שמצא? היי, וואו, לא יאמן, לפת נהדר, אני סבר. חזר הסוסון לביתו ומיד הבחין בגזר המונח על שולחנו. מה זה? אני משוכנע שהארנב האפור הביא אותו. ראיתי את עקבותיו בשלג, ידעתי שהוא חבר טוב. או, השלג רב כל כך, אני בטוח שהכבשה במורד השביל רעבה. וכך דהר הסוסון בדרך המושלגת אל הבית שבו גרה הכבשה הגדולה. גם שביל האפר שלה זקוק לשיפוץ. אבל הכבשה לא הייתה בבית, לכן השאיר הסוסון את הגזר על השולחן ויצא לדרכו. באותה עת הייתה הכבשה הגדולה בחוץ, גם היא חיפשה משהו לאכול. איזו הפתעה. וכך אכלה הכבשה את הכרוב עלה אחר עלה, כרסמה, כרסמה וכרסמה, עד שלא הייתה רעבה עוד. אני קופת מכל. בביתה הבחינה בגזר. מאין הוא הגיע? הסוסון ודאי הביא אותו, ראיתי את עקבותיו בשלג. האופר ודאי רעב, אביא לו את הגזר ואשמח את ליבו. הכבשה הגדולה מכוסת צמר דילגה על שדות השלג דרך היער הקודר, הישר אל הבית שבו שכן ידידה האופר. הוא ודאי יצא לחפש מזון. היא השאירה את הגזר ויצאה לדרכה. האופר כמובן חיפש מזון. ומה הוא מצא? שתיל אורן ונבטים מעוררי תיאבון. והוא אכל עד שהיה שבע. כששב לביתו גילה את הגזר. או,
וואי, קשה להאמין. אני משוכנע שהכבשה הביאה אותו, אבל בשלג הזה הארנב האפור ודאי רעב. הוא ישמח לקבל אותו. וכך מקפץ ומדלג מעבר לגבעות ולשיחים, מהר האופר הקטן והחום אל הבית שבו גר הארנב האפור. הארנב לאחר הארוחה היה שקוע בשינה ערבה, לכן הלך האופר על קצות בהונותיו בשקט מוחלט והניח את הגזר הגדול והאסיסי על הרצפה. מי שם? קר ומושלג כל כך בחוץ, חשבתי שתרצה לאכול, לכן הבאתי את הגזר הטעים הזה. וכך בדיוק נדד הגזר מהסוסון אל הכבשה, מהכבשה אל האופר ומהאופר בחזרה אל הארנב האפור. ולזה אני קורא חברות אמיתית. והם המשיכו לעזור זה לזה במשך כל החורף? כן. החורף יהיה ארוך? הוא יימשך עד בו אביב, נכון? נכון, עד שתחזור השמש לחמם אותנו שוב. מתי זה יקרה? או, בערך בעוד 3 חודשים. טוב, אז תעירו אותי בעוד 3 חודשים. אל תדבר שטויות. אתה בטוח שיגיע האביב? ודאי, מאז בריאת העולם בכל שנה לאחר החורף בא האביב. אז אין בעיה לעבור את החורף. וחם יותר. ונעים יותר. נכון, בינה? כן. ובימי החורף הארוכים והאפרוריים, כשקר ועצוב כל כך, בכל זאת אנחנו חוגגים ימים של אור ותקווה. כן, עם נרות, כוכבים וקישוטים. אלה הרגעים שאנחנו חוגגים יחד. כמו בחגים. בראש השנה. וביום האהבה. אספר לכם על מישקה, הדוב הקטן. הכל החל בחורף חשוך וקר. או, אל תספר לנו סיפור עצוב. רק עם הסוף שמח. שש, תקשיבי, בינה. זה סיפור על מישקה, דוב צעצוע קטן, שהתעורר בבוקר חורפי אחד והרגיש עצוב מאוד. הוא יצא מביתו, מתופף בגאווה ברגליו הקטנות בשלג, כשהשמש מציצה מבעד לעננים אל חלונו, או ליתר דיוק אל חלונה של אליס. אליס הייתה רגזנית ושתלטנית, ומישקה היה דובון הצעצוע שלה. היו לו כפות רגליים קטנות וענוגות, שתי עיניים כפתורים ואף קטן. הוא היה חמוד, אבל פגוע וחאוס. נמאס לי, נמאס לי. אליס כבר לא משתעשעת איתי. פעם אהבה אותי ושיחקה רק איתי, ועכשיו, או, נמאס לה ממני. כאשר אליס לא הייתה מרוצה מהצעצועים, הייתה משליחה אותם על רצפת החדר ושוברת אותם. או, לא. לא. אלה לא חיים לצעצוע. חוץ מזה, אני דוב. יש לי כבוד עצמי. אעזוב את אליס ואלך לחיות לי לבדי, במקום שבו ילדות מפונקות ורעות לא ימצאו אותי. באמת. וואו. הלך הדוב בתוך השלג העמוק, בלי לשים לב שציפור שיר חומה קטנה עוקבת אחריו. הגדרונים הם ציפורים מצחיקות. כשהם מנטרים וזנבותיהם בולטים, נדמה כאילו מעשה קונדס נרקם בראשם. הציוצים אמיתיים או שאני מדמיין? אלה הם חיים, חופשי לעשות כל דבר וללכת לכל מקום שאני רוצה. לא אהיה עוד דובון צעצוע, מהיום אני דוב אמיתי. ואז הבחין בצנצנת גדולה של דבש בתוך השלג. נראה שמישהו איבד אותה בדרכו מהשוק. מישקה ניסה וניסה ולא הצליח לגלות איך מסירים את המכסה. מי צריך אותך? אני אפילו לא אוהב דבש. וואו, איזה כיף! סוף סוף החיים הטובים, עכשיו אני חופשי ומאושר. הגיע הזמן לעלות על בין הענפים ולנמנם. הוא טיפס על העץ ושקע בשינה עמוקה. כשהתעורר כבר היה חשוך לגמרי. לא יאמן, החג הגיע. כן, ועבודה רבה לפנינו. הלילה נושיט יד לשכנינו, נעזור לחלשים ונביא מזון לרעבים. כדאי שגם אני אעשה מעשים טובים. מישקה ירד מהעץ ויצא לחפש אחר מעשים טובים. הוא מצא את עצמו בפינה ביער שנראתה נטושה לגמרי. לא בית ולא חיה נראו במקום, שום דבר חוץ משלג ועצים גבוהים. לפתע שמע צליל פעמונים זהירים וראה אייל מושך מזחלת שלג.
עיני האייל בהקו באור משונה ומוזר שנראה כמעט מעולם אחר. היה זה אייל הצפון שחילק מתנות לכבוד החג כמו באגדות. שב על גבי משקע ועזור לי. זה נהדר. הלילה ירד, כוכבים רבים נצנצו בשמיים והאירו באור זוהר את כל הסביבה. מישקע נהנה הנאה שכמוה לא נהנה בחייו. לולי ברח מביתה של אליס, לא היה חווה לילה מיוחד שכזה. זה הבית האחרון, אבל אייל, לא נותרו עוד צעצועים. חייבים להשאיר כאן משהו. בבית הזה גר ילד חולה, ואני בטוח שצעצוע חדש יחמם וישמח מאוד את ליבו. וכך בהנחה העמוקה ומבט נוסף לעולם הפתוח והרחב, משך מישקע בכתפיו, פנה לעבר הבית, וצעד חד שתיים חד שתיים הישר אל דלת הכניסה כדי לעשות מעשה טוב. הוא התיישב בתוך נעל עץ גדולה ליד האח, וחיכה לבוא הבוקר. הסיפור כבר נגמר, אבא? מה אמר הילד בבוקר? הוא הצטער שחזר להיות צעצוע? זה סוף הסיפור. תספר את הסיפור לבובה שלי. כמה נעים בשעת סיפור, השעה הכי נפלאה, כך לשבת סביב ולהקשיב לסיפור של אבא בונה. כשהוא מתחיל רק לספר, את ליבנו הוא שובר. זו שעה גדולה, זהו זמן נפלא, עוד סיפור עם אבא בונה. סיפורים שהוא מספר נשארים איתנו יום וליל, אם נשען או נשתולל. סיפורים כה נפלאים תמיד משעשעים, עוד סיפור נחמד על זאב אחד, זה הזמן הכי מתאים. דינוזאורים על הדשא משחקים בחץ וקשת, ציפורי הרפתקאות על ניסים ונפלאות, זה מעניין מאוד. אבא בונה בשעת ציפור מוצא מקום מיוחד, הוא אוסף אז את כולנו תחת מטריה אחת, הוא מספר על אוהבים ועל פרחי אבי. זו שעת עולה, זהו זמן נפלא, שעת סיפור עם אבא בונה.